של המוזיקה הישראלית. 9 דקות לפני השעה 9, אנחנו מגזין המוזיקה של ג' חלונות, מהדורת סוף השבוע. עכשיו עם פינת החלון האחורי, עם חוקר המוזיקה, דודי פטימר. היי דודי. היי אופרה. מה העניינים? מצוין, את? יופי, בסדר גמור. מצוין. סוף שבוע בקרוב. כן, אותו טוב. כן. מה הבאת לנו היום? אוקיי, אז היום החלטתי להקדיש את הפינה לזכרו של מני פאר, זכרו לברכה. בדיוק השבוע מלאו 70 שנה להולדתו. והחלטתי להשמיע הקלטה שלו כזמר, ניסיון להיות זמר לפחות. מתי הוא ניסה להיות זמר? זהו, אז מדובר בשנת 71. הוא ניסה להיות, להקליט שיר כגימיק, אני אספר לך עוד מעט את הסיפור, אבל זה שיר שלא יצא על גבי תקליט או דיסק, אלא נשאר בצלילי הקלטה באולפן. הקטע הוא כזה, ב-71 פתחו את האולפן הראשון בארץ, שהיו בו 8 ערוצים, קראו לזה אולפני גארט, של חיים סבן וססן רג'ואן, וחיפשו גימיק פרסומת. אמרו, מה, נביא עוד פעם את אריק איינשטיין, כמה נביא אותו לעשות פרסומות. אז אמרו, בוא ניקח מישהו שלא יודע לשיר בכלל. אז בברנזה לקחו את, המליצו על מני פאר, והוא כתב את המילים לשיר, הלחין אותו יוסי ולד, ואיבד דוד קריבושה. מה שמעניין זה שליוותה את מני כדי לחפות על הזיופים שלו, להקה בשם מים אחרונים וסר, וסר זה ביידיש מים, והחברים שהיו שם בלהקה זה צביקה פיק, עדנה לב, שולה חן, שמות שמות, דני גרנות, אילנה רובינה, כל הכוכבים של אותה תקופה. והנגנים היו צ'רצ'יל, קלפטר כאילו, אלי מגן, הרלה קמינסקי. אלה היו ממש סוללה של כוכבים שחיפו על הזיוף. הם הצליחו לחפות על הזיוף? מה אתה אומר? לדעתי כן, כי זה שיר קליט, זה שיר פופי קצבי כזה, שכיף לשמוע אותו. אז לזכרו של מני פאר, השבוע, 70 שנה להולדתו, זכרונו לברכה, מעניין לשמוע עכשיו את הזיופים, אנחנו זה ייקח אותנו עד הסוף. דודי פטימר, חוקר המוזיקה, תודה רבה, עד לשבוע הבא. תודה רבה. ביי ביי. פה כולנו נשכח על החוט הנמתח, פה כולנו נשכח את כל רעש הקרח בסימן עלייה. זהו, אנחנו 6 דקות לפני השעה 9, אוטוטו סוגרים מהדורת סוף השבוע של מגזין חלונות. אנחנו נשמע פה גם אחרי חדשות השעה 9, חלון הזדמנויות, השבוע, היום, הערב, ממש אוטוטו. מי שסוכינים, יהיה איתנו עם אלבום הבכורה, אמרתי נכון? סוכינים, סוכינים. תלמד אותי אחר כך, הוא כאן באולפן, הביא גם גיטרה. תישארו איתנו, תודה רבה לגלית אמיר על הביצוע הטכני, אני אופרה לחמי, אוטוטו. Do.
מאזינים לרשת ג'.